ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, המקום שבו אנחנו מספרים את הסיפורים שמאחורי האנשים שמובילים את תעשיית היופי בישראל. היום אני נרגש לארח דמות יוצאת דופן, מעצב שיער, מאבחן קרקפת, יזם, מדריך, מתנדב, בעל משפחה, איש מדהים, משלב מקצוע ותשוקה, משלב יכולות, ובאמת חתירה למקצוענות. לידור אליהו, מה שלומך לידור? שלום יניב, תודה רבה. מה שלומך? אני מאוד מאוד נרגש לפגוש אותך. תספר לנו לידור, מי אתה? למי שלא מכיר אותך. למי שלא מכיר. התחלת, מאיפה הגעת? תספר קצת. אז קודם כל, אני הגעתי בכלל מעולם הספרות, אני כבר ספר מגיל 16, היום כמו שיניב אמר, אני כבר אבא ל3 ילדים, אני בן 31. הגעתי לעולם של סבוריה, טיפולי קרקפת וכל מה שמסביב, בזכות אפילו אפשר לומר הילדים שלי, שסבלו מבעיות עור, והיה נמאס לי כל היום לתת להם כל מיני מוצרים כאלה ואחרים קצת מוגזמים או שלא היו עוזרים, ותמיד הייתי מחפש את הערך המוסף כמו שאנחנו עושים היום, בטבעי יותר. והבנתי שיש פתרונות אחרים, שהם לא רק מה שאנחנו מקבלים. מפה נולד התשוקה גם לעזור לאנשים אחרים, והבנתי שאני רוצה מוצרים כאלה במספרה אצלי. מתי הבנת שזה לא רק מקצוע ואיזה שליחות? את האמת שרק בתקופה האחרונה, ההודעות שאני מקבל, וואו, איזה כיף ללכת עם חולצה שחורה, וואו, אני יכול ללכת לעבודה, וואו, אני לא מתגרדת בזמן שאני מקלידה, או כל מיני הודעות כאלה, או כבר כאלה שכבר הגיעו לרמה, יניב, שכותבים לי, שמע, אתה מלאך, או שמע, בחיים שלי, בחיים לא עזרו לי ככה. איזה שלב היית צריך לעבור בדרך שלך בשביל שזה יקרה? שאלה מעניינת. קודם כל, הסיפוק האמיתי של קודם כל להבין שבאמת המוצרים עובדים. שבאמת יש פה סוף סוף מוצר. אבל מה היית צריך לעבור בשביל להגיע לדבר הזה? זאת אומרת, לא התחלת ישר מאחד שמטפל בעיות קרקפת, ולא התחלת ישר לעבור קורס של טריקולוגיה. אני מניח שעברת איזושהי דרך, עבדת אצל אמא שלך, היית במספרה, עבדתם ביחד, היה לך איזשהו שלב, דרך שהובילה לשם. לא, ברור, הדרך הייתה מאוד ארוכה, אנחנו הרבה שנים בתחום, התחלתי ממספרה קטנה בבית של אמא, משם התפתחתי, הייתה תשוקה מאוד מאוד גדולה לפני הקורונה לעשות איזה משהו מאוד מטורף, איזה ברבריה שקשורה יותר לספה, עיסוי רגליים, קעקועים, איזה פה, איזה שם, פתאום בום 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 קורונה, בום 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 עסקים סגורים ואנחנו לא יודעים מה קורה סביבנו, ובכלל בתקופה קצת בקורונה חיפשתי את עצמי עם כל מיני מקצועות שאני אוהב, הבנתי שלא, ואז זה גרם לי לחזור לעולם הספרות בפול פאוור, בהבנה שגם אפילו הקעקוע תשוקה לאהבה, שאני לא מתחרט עליו עד היום שעשיתי אותו, אני חושב לפני זה אסור. אוקיי. ומשם הכל התפתח, וכשחזרתי אמרתי זהו. כשחזרת אחרי הקורונה? אחרי הקורונה. אוקיי, ומה קרה שם? הבנתי שבאמת מה שאני עושה, איך אמרת מקודם, שליחות, גם הספרות לגרום לאנשים לחייך, לגרום לאנשים לראות טוב יותר, יפים יותר, או לגרום לאיזה מישהי פתאום להגיד, וואו, השיער שלי חלק, רך, נעים, איזה צבע יפה, דברים כאלה ואחרים, הוביל אותי להבין שמה שאני עושה, יש לי זכות. קודם כל, הזכות לשמח אנשים, שזה הראשון, והזכות שלי לעבוד במשהו שאני אוהב. אתה יודע, הרבה אנשים קמים בבוקר ולא עושים את מה שהם אוהבים בחיים. אני חושב שאנחנו זכינו, שאנחנו מתעסקים במשהו שאנחנו אוהבים. זה מהמם. כן. איך נראה יום טיפוסי אצלך במספרה? יום טיפוסי עמוס בהודעות. שאלות אם יש מהקבוצות של הספרים אתה עונה להם כשאתה בפקקים בדרך, או שאתה עונה להם בתוך כדי עבודה? אם יש פקק בדרך, אנחנו לוקחים קריאות בידידים. נדבר על זה תכף. זה קודם כל. זה מה שנקרא לפני העבודה. אבל היום קודם כל מתחיל לפעמים לעלות איזה טיפים בקבוצה של הספרים, לתת איזה ערך מוסף, לעזור גם ללקוחות, יש כאלה ששואלים אותי לידור מה עכשיו אני חופף, יש כאלה אפילו תוך כדי מקלחת מדברים איתי,
קיבלתי איזה כמה שיחות וידאו. טוב שלא עושים לך שיחות וידאו. תצחק, אבל קראו גם שיחות וידאו. לידור, נתקעתי עכשיו באמצע המקלחת, לא זוכר מה עושים. אני לא מאמין לך. כן. היה גם איזה אחד... שיחות וידאו באמצע המקלחת? היה שיחת וידאו באמצע המקלחת. היה אחד שלא שם לב שהוא מול המראה, שלא נדע, אבל בסדר. גם עם זה אנחנו מתמודדים. שמע, אני באמת היום מגיע ממקום שאני פותר לאנשים בעיות שהן לא נעימות להם. אבל, אז אני רוצה לשאול אותך שאלה. אתה נוגע בעצם במה שאתה עושה, בנקודות הכי כואבות של האנשים. אתה לא מטפל במישהו עכשיו שרוצה לסדר את התספורת שלו משביל באמצע או שביל בצד או ג'ל אחורה, ג'ל קדימה. אתה נוגע בבעיות שאנשים לרוב מתביישים בהם, אם זה קרחות, אם זה פסוריאסיס, אם זה כל מיני קילופים, פטריות. אתה יודע, אתה נוגע בדברים שאנשים הכי מתביישים בהם. כי בסוף, אתה יודע, כל אחד הולך בחוץ, וכשרואים שיש לו איזושהי בעיה, אז אתה יודע, זה די יש איזו דחייה מסוימת או חוסר ביטחון, ואתה נוגע בדברים שמי שבא אליך, לאותם לקוחות, זה בנקודות שהם הכי חוסר ביטחון שלהם. אז מה מייחד אותך בגישה שגורמת לאנשים להיפתח אליך ולהגיד, וואי, לידור, תשמע, יש לי ככה וככה וככה. כי אני מניח שמי שיש לו בעיה, הוא מסתיר אותה. הוא לא יוצא, וואי, יש לי בעיה, אני הולך עכשיו עם קילופים בראש. תראה, קודם כל מי שמגיע אליהם מקבל יחס אישי, שבעיניי באמת זה אחד הדברים הכי חשובים, והיום אנשים דווקא כן רוצים להיפטר מהבעיות שלהם. כי כמו שגם אמרתי מקודם, זה לא סיטואציות נעימות, כמו שגם אתה מתאר. יש אנשים שאומרים לי, תשמע, אשתי זה לא נעים לה לצאת איתי. יש כאלה שאומרים לי, שמע, לא נעים לי ללכת ככה לעבודה. יש אנשים שבתפקידים מאוד גדולים ואומרים לי, אנחנו לא יכולים ללכת ככה לפגישות. אז כל אחד זה פוגש אותו בדרך אחרת, ואז הם מגיעים למצב שכנראה אין להם ברירה, והם חייבים לבוא ולטפל בזה. עכשיו, כמובן שאנחנו, הבעלי המקצוע, חייבים להיות רגישים, עדינים, מבינים וגם מכילים. כי יש גם כאלה, אתה יודע, זה יושב להם מהרגש, שהם באמת סובלים, ואתה יודע, עכשיו כאילו, אתה לא יכול לבוא וכביכול לנצל את זה, בגלל שהוא נמצא באיזה נקודה, בעיה מאוד קריטית, ואתה בא ואומר לו, תשמע, יש לך בעיה קריטית, הפוך, צריך להיות עדין, להקשיב להם, להכיל אותם את הבעיות שלהם, והרבה פעמים גם אני אפילו לרגע נהפך לפסיכולוג, כי בשביל באמת לפתור את הבעיה... יש אנשים שרוצים לקבוע תור נגיד בשעות שאין אף אחד, או בבוקר, או בערב, או שואלים אותך מי נמצא, מה לא נמצא, יש לך כאלה? תראה, קודם כל, יש כאלה שואלים אם יש חדר טיפולים, יש כאלה שאומרים לי באיזה יום אתה לא עובד, אם אפשר לשלם אקסטרה שתבוא ותטפל רק בי, קראו לי מקרים כאלה ממש בודדים, אבל הרוב מבקשים חדר טיפולים. אני מניח שברגע שהם יודעים שהמספרה שלך היא בעצם לא מספרה, היא קליניקה, ונמצאת בבניין, ליד קופת חולים וכאלה, אז הם פתאום מקבלים, יש לזה השפעה, לא? ברגע שזה לא ברחוב. תראה, קודם כל, כן, הקליניקה אין לה איזו זכוכית מפוארת שמבליטה את כל המקום החוצה. הטיפולים נעשים בצד, ויש כאלה שמי שמבקש, כן, נכנסים לחדר טיפולים, ושם מקבלים את השקט שלנו, מה זה? כמובן. תגיד, אני רוצה לשאול אותך שאלה אישית. שאלה אישית, זה טוב. אתה עובד עם שירה, אשתך מהממת. איך העבודה בצוות שאתה עובד ביחד עם האישה? רואה אותה גם בבית, גם בעבודה. איך השילוב הזה? אתה יודע, יש איזה קטע ממש מצחיק, אנחנו נכנסים לעבודה, היא מגיעה הרבה פעמים קצת אחריי, כי היא צריכה מה שנקרא לטפל בילדים, ואז פתאום זהו, עבודה. מגיעים הביתה, היא מגיעה לפניי, כי היא יוצאת לפניי, היא צריכה לטפל בילדים, היא ממשיכה את העבודה השנייה, ואני נשאר בעבודה הראשונה עדיין, ואז מה שקורה, פשוט אני מגיע הביתה, איך הלכה בעבודה? כאילו היא לא ראתה אותי בעבודה, אני מספר לה על היום העבודה שלי, כאילו היא לא יודעת על חצי ממנו, ואז אנחנו מדברים כאילו קצת על העבודה, וזהו, כאילו, את האמת שיש איזה מאץ' מאוד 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 מדהים. כאילו, יש, איך נקרא לזה? ברכה לי המילה המקצועית, היררכיה. היא כאילו, נגיד, אני כביכול נקרא לזה הביג בוס, והיא, אז כשצריך, היא גם נכנסת לתמונה בתור הביג בוס, ומייעצת, ואנחנו מתלבטים ומקבלים החלטות משותפות, וכשצריך שאני אקח את המושכות, אז אני לוקח את המושכות ואני מוביל. אני חושב שהכימיה שם מאוד מדויקת. מאוד מאוד מדויקת, שירה גם יודעת מה שנקרא מתי לתמוך, מתי להכיל, מתי לחזק, ומתי גם לבוא לפגישות חשובות. אני רוצה לשאול אותך שאלה,
אתה יודע, בדרך כלל שאני עובד עם מעצבי שיער כבר 30 שנה, ויש סוג מסוים של מעצבי שיער שלא מאמינים בלמכור מוצרים. ויש כאלה שאצלם מכירת מוצרים זה כאילו חלק מהסיסטם, חלק מה-DNA. ואני רואה שיש השפעה על הלקוחות, אלה שאתה מוכר להם מוצרים, ואתה מסביר להם איך להשתמש. אתה גם חושב שאתה מוכר מוצרים? אני לא מוכר מוצרים. מה אתה אני עושה? מוכר פתרונות. כשאני מוכר מוצר, כשאני מבין מה המוצר מכיל, ואז מה הוא נותן לי, וללקוח יש בעיה, בעצם אני מבין שיש לי לתת לו מענה, שסוף סוף הוא גם לא יקבל במקום אחר, ובוא נדבר דוגרי, אתה אומר את ה-30 שנה במקצוע, תסכים איתי, שאיתנו עם הספרים והמעצבי שיער מדברים על כל הבעיות, על כל הסיפורים, ואנחנו שומעים על הכל. חד משמעי. אז לקוח אם- חושב אצלך בכיסא, מדברים. אתה שומע עם מי הוא בגד, עם מי הוא היה, עם מי הוא אכל, ומה הוא חושב על הפקידה שלו במשרד. אתה שומע הכל. אז גם את הבעיות קרקפת וגם את הבעיות האישיות אתה גם שומע. אז אם יש לך לתת לו את המענה לטיפול קרקפת או לטיפול לצמיחת שיער, והוא יכול להרגיש בטוח, כי הוא מרגיש בטוח אצלך על הכיסא, אני חושב שזה לא נקרא מכירת מוצר. זה לתת מעבר. והיום בתור נותן שירות, כמו שאתה נותן תספורת או גוונים או החלקה, או כל דבר כזה או אחר, אתה חייב גם לתת שירות של מוצרים, כי כמו שאתה מוכר שמפו לאחר החלקה, אתה חייב למכור מוצר שהוא נכון, שמתאים לבעיות קרקפת. אתה לא יכול למכור שמפו קסקסים, ולהגיד לו כך, זה מתאים לבעיה שיש לך בקרקפת, ואתה אפילו לא יודע מה יש לך בקרקפת. זה לא עובד ביחד. אז איך אתה רואה את זה? איך אתה גורם ללקוח באמת להאמין? כי אצלך, מי שלא יודע, נראה לי שאין לקוח שלא יוצא עם פתרון. אני לא קורא לזה שלא יוצא מחירה של מוצרים, ברור שהאוטקאם של זה מחירה של מוצרים, כי בסוף הפתרון הוא להשתמש במוצרים הנכונים שיפתרו את הבעיה. אבל איך אתה גורם באמת לאנשים, כי אצלך אני חושב שזה 100 מ-100, נראה לי שאין לקוח אצלך שלא קונה מוצרים. לא, יש לקוחות שבאים רק לקבל שירותי המספרה, וזה בסדר, אין עם זה שום בעיה, זה לא שהם פסולים, אבל בוא, קח דוגמה רגע אחרת, רגע לגמרי. עכשיו קבעות לך הרגליים. יש לך אופציות לקנות כפכפים, נעליים רגילות, או איזה נעל ספורט איכותית. אתה תקנה לרגל שלך נעל ספורט איכותית, כי כואבת לך הרגל, נכון? אוקיי. אז אותו דבר גם על המוצרים לקרקפת. יש לך בעיה בקרקפת, אתה לא תיקח משהו שהוא לא מתאים לרגל שלך, כמו שאתה לא תקנה נעל שהיא לא במידה שלך. אז ברגע שאתה תקנה משהו שהוא נוח לך, לנעליים נגיד, וכן תיקח מוצר לשיער, מה שנקרא, אני משווה את זה בצורה מאוד קיצונית, אין ברירה. זה מה שייתן את הפתרון לבעיות. עכשיו, עוד פעם, אני בעיניי לא מוכר מוצר. אני מוכר פתרון לבן אדם ואיכות חיים. ובעיניי בתור איש מקצוע, מקווה שחבר'ה פה לא ייפגעו, זה לא מקצועי לא לתת את הערך המוסף הזה. כן, גם אני חושב שבסופו של דבר, כשמישהו בא אליך, הוא בא כמו שאתה הולך לרופא, והרופא נותן לך מרשם, ואתה הולך לבית פרקחת, אחרי זה קונה מה שהרופא נתן לך ועובד, אני חושב שגם לקוח שמגיע למעצב שיער, אני מאמין בזה, מעצב שיער צריך להבחן בצורה נכונה, מה באמת אותו לקוח או לקוחה צריכים, ולתת להם את המוצר המדויק שהם צריכים, ולא לדחוף משהו העיקר שיש לי במדף, כי אני צריך להתפטר ממנו. אלא לתת באמת פתרון אמיתי לבעיה. ואני חושב שזה חלק מהסוד של הצלחה, וזה גם בונה אמון. זה בונה אמון מצד הלקוחות של אותו בעלת מקצוע, שזה בונה את האמון הכי חזק ואת הקשר, שיודעים, וואלה, יש למי לסמוך. אתה עושה המון דברים חוץ מהמספרה, נכון? אני רוצה רגע לברוח איתך קצת למקומות אחרים. לפן האישי. לפן האישי. אתה מתנדב בעמותת ידידים. כן. אני מקשר, לידור, מה העניינים? איפה אתה? אני בדיוק מתקן פאנצ'ר. איפה אתה? אני בדיוק מתקן איזה דלת של ממד. מה... מאיפה יש לך זמן? אין לי זמן. זה סיפוק. אין הסבר, גם אם תשאל מתנדבים אחרים, אין לזה הסבר. מה שנקרא, אנחנו גם לצערנו מדינה שמרובת מלחמות. ארגון ידידים עוזר המון בזמן מלחמה בקריאות ממ"דים ודברים כאלה. וגם לאנשים שנתקיים בדרך. אני יכול להגיד לך שהיום נסעתי לקורס, נוסע על כביש 5, רואה בן אדם עם פאנצ'ר, הוא מסתכל על הגלגל, אני חותך מהנתיב השמאלי הכי ימינה, עוצר, הוא מסתכל עליי, אומר לו, אפשר לעזור לך? כן, יש לי פאנצ'ר. אני אומר לו, אוקיי, אפשר לעזור? כן, אני לא יודע מה עושים. אומר לו, הכל טוב, בוא נעזור לך.
הוא לא מבין לרגע מאיפה אתה נופל עליו. אז בעיניי, כשבן אדם אומר לי, שמע, הצלת לי את היום, לי הוא עשה את היום. זה סיפור. זה באמת, הנתינה שלך לאנשים, ומי שלא מכיר אותך מהצד, לא באמת מבין את זה, הנתינה שלך היא מופלאה, כי רואים את זה גם ללקוחות שלך, וגם למעצבי השיער שאתה בקבוצת הוואטסאפ של טיפולי קרקפת, וגם הנתינה שלך בעמודת ידידים. אתה באמת איש מיוחד שנותן, וזה יפה מאוד. תודה רבה. אתה זוכר שהיינו באיטליה? אפשר לשכוח את איטליה? אה? אפשר לשכוח? איך הייתה לך החוויה? אני אתחיל רגע מהסוף. קודם כל, חזרתי לארץ עם מוצר שאין בארץ. שאתה... אבל לפני המוצר. לא, זה חשוב המוצר. לקחתי אותך למפעל. לברזה, למפעל של HSA. שלראות, אתה יודע, לפני שטסת, אז שאלת אותי מה אני צריך לראות את זה, ולמה אני צריך לבוא, ולמה אני צריך לנסוע, ומה... אמרתי לך, לידור, סומך עליי. תבוא לאיטליה, תראה במה הדברים אמורים. תראה איפה זה מיוצר. אתה עובד עם מוצרים במספרה, תראה איך מייצרים אותם. תראה מי המדענים שעומדים מאחורי. תראה מה החברה שעומדת מאחורי. והיום בפרספקטיבה לאחור, מה אתה חושב? שזה היה נכון. איך אמרת גם מקודם, בהתחלה אתה כבר 30 שנה בענף, אז כנראה שיש לך איזה כמה חוכמות יותר ממני. ואת האמת שזה היה מדהים. תשמע, לראות מפעל כזה גדול, שאיך הכל שם עובד בצורה נקייה, הכל מדויק, את כל האריזות. אז אתה מבין שיש מאחוריך אבא ואמא, לא רק בתווית שיש על המוצר made in Italia. אתה רואה באמת את המפעל, אתה רואה מה שנקרא את האמא ואבא, איך מייצרים את הבייבי. וראיתי איך מיוצר הבייבי. ראיתי את כל המוצרים איך הם מיוצרים, ואז גם אחרי זה גם ניהלתי איזה כמה שיחות. קצת היה מצחיק לנהל שיחה עם מתרגמת לידך, אתה מדבר איתה בעברית, והיא מדברת איתו באיטלקית, ואז הוא עונה, ואז אתה מנחש מה הוא עונה לך לפי החיוכים שלו, וזה היה כיף, גם זה היה מאוד מלמד, אבל באמת לבוא ולראות מפעל כזה גדול, גם לא בישראל, ולהבין שיש מאחוריך אבא ואמא כאלה גדולים, זה... הבנת מה זה החברה, מה זה נובל? ברור. ומה אתה אומר על צבע מים? צבע מים. צבע מים. היום צבע מים, בעיניי כבר מוזר לי להכין צבע שהוא משחתי. אני פשוט לוקח בקבוק, שופך מים עם פיגמנטים, שופך מי חמצן, ואז צריך לשים איזה אבקה שכל הדבר הנוזלי הזה, המים, יהפוך למשהו שיהיה אפשר להתעסק איתו, וזה מדהים. תראה, אצלי בקליניקה קודם כל, זה מתחבר. כי אני מטפל בבעיות קרקפת, ואני לא יכול לקחת צבע שמכיל PPD, או צבע שמכיל אמוניה, או צבע שמעקצת, או צבע שגם יש לו ריח לא נעים. אין את כל הדברים האלה בצבע מים. אז זה מטורף, כי זה מתחבר לי בקליניקה. אבל עזוב את זה שהצבע לא דועה. הוא הרבה יותר יפה יושב על השיער. הוא לא מעקצץ, וזה נראה גם אחרת. שאתה בא למקצוע איכותי, שמתעסק עם מוצרים כל כך איכותיים ברמה אחרת, זה לא שם אותך במקומות אחרים. אתה צובע גם לגברים עם צבע מים, נכון? אני צובע לגברים עם צבע מים. הם סוף סוף מאושרים שהם יכולים לעשות צבע, ולא לדאוג ביום-יומיים שיהיה להם כאילו הם צבעו את הקיר, ואז נזל עליהם הצבע וכל הראש אטום. אז זה נותן להם חוויה הרבה יותר מעניינת. זה גם נתן לי עוד קצת כלים, ועוד איזה מוצר במספרה, שאני יכול לצבוע להם ולהגיד להם, תקשיבו, זה ייראה TV. אתה צובע להם את זה עם ג'ל, ג'וס, ג'ם, איך אתה שם יותר אבקה, פחות אבקה? לא שאלתי אותך את זה, מעניין. אני הרבה פעמים מנסה לעשות את זה סמיך. לפעמים הסמיך לשערות של הגבר זה לא תופס את כל השערות הקטנות. אז אני עכשיו קצת עובר למשחתי, וקיבלתי איזה טיפ קטן. אבל קיבלת טיפ היום. קיבלתי טיפ זהב כנראה, שלשים עם איזה ניילון, אנחנו נהיה חייבים לעשות את זה. ניילון נצמד על הראש, פותר את כל הבעיה. כנראה שכבר מחר אנחנו הולכים לנסות את זה. אתה הולך לקבל תוצאה מדהימה. איך אתה מרגיש שאתה הפכת מלהיות, בוא נגיד, הפכת להיות ממעצב שיער, לקוח, ופתאום היום אתה עושה הדרכות. הפכת להיות מדריך. תשמע, ירדתי מהבמה אצלך פעם ראשונה, וגם זאת הבמה שהייתי עליה בפעם הראשונה, והייתי באופוריה. אני זוכר שהיינו מדברים ימים ולילות, בונים את המצגת,
ומתקנים את זה, ולוחצים מזה, ומעלים עוד תמונה, ולא המילה הזאת, ולא פה, ופתאום להגיע לרגע הזה, שאתה עומד על הבמה, ועומדים מולך קבוצה של ספרים. וזה לא מה זה קבוצה? ספרים... קרוב ל-50 איש. בדיוק. וגם זה לא ספרים שבמקצוע יום-יומיים, זה ספרים שגם יכול להיות פי 2 מהגיל שלי, או פי 2 מהזמן שאני בתחום. ופתאום אני מדריך אותם, ואני מסביר להם, והם מסתכלים עליי בעיניים בורקות. ווואו, מה אתה מעביר, והראיתי במה. אני חייב להגיד שאתה באמת, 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 בנושא הזה מקצוען, התכוננת, הכנו מצגת, היית מעורב בכל אורך בניית המצגת, ולא קיבלת את הדברים, אלא ממש עברת עליהם, ובנינו את כל המערך לימודים הזה ביחד, ובאמת שפו בתוך העניין הזה, כי אתה באמת נכנס לדברים לעומקם ועד הסוף, ואיזה מרכיבים, ואיזה חומרי גלם, ואיזה פרוטוקולים, ואיך משתמשים, וזה לא מובן מאליו. יש בך בעניין הזה מקצוענות מדהימה. ואני רוצה לקחת אותך שנייה אחת לאיזשהו מקום, כי זאת אומרת, זה לא שנולדת עם ידע לטיפולי קרקפת, הלכת ללמוד את זה. עברת קורסים, למדת טריקולוגיה. איפה הנקודה הזאת שפתאום אמרת, רגע, מי מייצב שיער שעכשיו מספר גבר או אישה, ופתאום, טוב, בוא נתעסק בבעיות קרקפת. מה גרם לך להגיע לשם? אני שונא לראות בעיה, זה האופי שלי. ואני לא יכול לעזור ללקוח שלי. זה פשוט גם מתחבר גם למי שאני ולמה שאני בחיים ביום-יום. אבל לבוא ועוד פעם, למכור שמפו של קסקסים, כשיש לבן אדם בעיה, ואז הוא חוזר אליי אחרי שבועיים, שמע, השמפו שמכרת לי לא עזר. אז אני גם בשביל לכבד את עצמי, אני אומר לו, אוקיי, אחי, תחזיר אותו, אני אתן לך ג'ל. זה לא משנה, אני לא אוהב לקבל דברים כאלה. ולבוא ולתת באמת מענה אמיתי, צריך ללמוד. וצריך להתמקצע בשביל זה, וצריך לעבור דרך. ואני החלטתי שאם אני באמת רוצה לעזור לאנשים, אני חייב ללמוד וחייב להיות ברמה הטופ של הטופ, בשביל שכל בן אדם בעזרת השם שיגיע, כל אחד אני באמת יכול לעזור לו, או לעזור לה. גם להרבה אנשים אנחנו עוזרים, כן? והלימודים היו חלק גדול מזה. איך מתבצע תהליך האבחון? זאת אומרת, נכנס אליך לקוח. אתה מראש יודע שהוא בא עם בעיה? או שאתה רואה את זה כשהוא יושב על הכיסא? או שקובעים לך תוך שכבר מראש אתה יודע את הבעיה? יש הרבה פעמים לקוחות שמגיעים לקליניקה. לקוחה שבאה לצבע שורש, פתאום אתה רואה עליה מאחורי האוזניים סבוריה או קרקפת שומנית שהיא התחילה לספר לך, ואז אתה אומר לה, רגע, חכי, אז בואי נעשה לך אבחון. אז זה מה שנקרא אופציה ראשונה בתור לקוח מזדמן, שבכלל רק הגיע למספרה. אוקיי? יש את הלקוחות שמגיעים אליי כבר היום מהפרסום ומהשיווק שלי, ורואים ואומרים לי, שמע, אנחנו רוצים לבוא אליך לטיפול. אז אנחנו מדברים, אנחנו עושים איזה תיאום ציפיות קטן, ומגיעים לטיפול. אז אלה הדרכים שמגיעים, אבל איך באמת קורה הטיפול? זה הדבר הכי חשוב. קודם כל איזה small talk, כמו בכל מספרה או קליניקה, ואז יש פה דבר באמת, אחד המתקדמים שזה אבחון עם מסך, עם מצלמה. תסכים איתי שהעין שלנו אין לה איזה זום אופטי. אתה לא יכול לסרוק פי 70 או פי 200, או לעשות לך אור אולטרה סגול או אור מוקטב, ועם זה להבחן קרקפת. אתה יכול לראות, אבל כשאתה באמת רוצה לפתור בעיה, ואתה באמת רוצה להבין מה יש לקרקפת, אתה לא צריך להתעניין בתסמינים, אתה צריך לראות מה קורה בפנים. וכשאתה תראה מה קורה בפנים, וגם תשאל את השאלות ותחבר את הכל ביחד, אתה תקבל פתרון אמיתי. אז בעצם, אז ככה קורה הטיפול. אבחון עם המצלמה, שאלות, אוקיי? ואז גם בדיקה ויזואלית, ואז אני בונה לבן אדם את הפרוטוקול. פרוטוקול זה בעצם המוצרים שאיתם אני עובד. אז אם אנחנו מדברים על המוצרים, מה שחיבר בינינו בעצם, זה המוצרים של נובל, סדרת סקלפאבית. המוצרים הפארה-רפואיים של סדרת סקלפאבית. ואני רוצה לשמוע ממך, מה תפס אותך שם? זה מה שיצר, בעצם זה מה שחיבר בינינו. מה אתה אומר על הסדרה? מה אתה אומר על המוצרים, על הפתרונות? תראה, קודם כל, אני שנה לפני שהכרתי אותך הייתי כבר בתחום,
עברתי הרבה חברות, אפילו כאלה שדרשתי מהם, תביאו לי מוצרים קצת משודרגים, אני מוכן לקנות בכמויות, וכמה ימים לפני שפגשתי איתך, כמעט חתמתי חוזה בכמה מאות אלפי שקלים, להתחיל לייצר ליין מוצרים שלי. למה? כי לא מצאתי חברה אחת בארץ, שיש לה מוצר לכל בעיה. כולם, זה השמפו הזה, גם לזה, גם לזה, גם לזה. הקרם הזה הוא גם לזה, גם לזה, גם לזה. לא יכול להיות מוצר אחד, יניב, תסכים איתי, שיכול לעשות הכל, כמו שאין פן שהוא גם מחליק. נכון. נכון? אין מספרם שהם גם מכונת תספורת, נכון? נכון. ואין מברשת צבע שהיא גם יכולה לעשות תאר. אז לא יכול להיות שיש שמפו שיתאים לסבוריה וגם יתאים לקרקפת שומנית. ברור. ואין שמפו לסבוריה וגם שמפו שיצמיח שיער. מה הופך את סקלפ הביט לסדרה פורצת דרך? אבל לכל בעיה יש סדרה עם פתרון. זאת אומרת שאם ניקח את הסדרה של הקרקפת השומנית, יש שם מוצרים מדויקים לקרקפת שומנית. אם זה אבץ, אם זה חמר ירוק, זה הקרקפת השומנית. אם ניקח את הסדרה של הסבוריה, יש שם את המנטה, יש שם את הרוזמרין, יש שם עצה תה, יש שם חומצה סיליצילית במינון נמוך, אפילו יש לך פילינג. יש לך פילינג לקרקפת, שעושה עבודה מטורפת, מנקה באמת את הקסקסים והסבוריה מהקרקפת. אתה מבין? אתה נותן באמת פתרונות. ומה זה שונה ממה שיש בשוק? אין. אין? אין. לא נתקלתי הכי במוצרים כאלה איכותיים, אני גם לא יכול פה, אתה יודע, אני לא אבוא ואגיד שמות של חברות אחרות, שאם אתה תעשה בגוגל, לא, ברור. אתה תעשה עכשיו בגוגל שמפו לסבוריה. עכשיו, אוקיי, יש לך סבוריה. עכשיו, הסבוריה שלך יכולה להיות שומנית, יכולה להיות יבשה. אז איתך, אם גם הקרקפת נגיד רגישה, אז יש לך בסקלפ הביט, יש לך סדרה לקרקפת רגישה. אז אני יכול לקחת את השמפו של הקרקפת רגישה, עם הלושן של שמפו לסבוריה, לושן לקרקפת רגישה, אמפולות לקרקפת רגישה. אז אתה עושה מיקסים, משהו כמו מטריצה. ברור. אתה עושה שילובים שונים לכל אחד, ואתה מתאים לו בדיוק את הנקודה שלו? כן. אתה פעם ראית בן אדם אחד שאותו מוצר יכול להתאים לו ולא ולא ולא? אני רואה שיש מוצרים, יש לאנשים הרבה בעיה, ויש להם סבוריה, הם הולכים לרופא, הוא נותן להם מרשם מרשם לאיזושהי תרופה כלשהי, שהיא מאוד נפוצה, ובזה נגמר העניין. אבל נראה לי אני לא בטוח שהפתרון הזה הוא נכון, כי אני חושב שרוב הפתרונות האלה, הם מאוד מייבשים את השיער לחלוטין, חוץ מהתקרקפת. תראה, קודם כל הרופאים באמת עושים עבודת קודש, זה מה שנקרא, אי אפשר לקחת את זה מהם, אבל כשזה מגיע לקרקפת, ואני לא יודע אם המוצר של הרופא עובד או לא עובד, אבל מה שאנחנו מקבלים אצלנו ברמה היומיומית, וגם מכל הספרים שכבר עובדים עם המוצרים, שכשהם נוגעים בשמפו שהם קיבלו מהרופא, או שהם לקחו כל שמפו אחר, הוא מכיל דברים שהם לא מתאימים לקרקפת שלהם. עכשיו, זה בדרך כלל יכול להכיל אולי ביסום חזק, או מוצרים חזקים, או מוצרים כימיים חזקים, ואז זה לא עוזר. הסדרה של סקלפ הביט היא מאוד עדינה, היא מאוד, מה שנקרא, אתה יודע מה זה, כאילו יש שם בן אדם, מקשיב לקרקפת. אז זה מטורף. אז ברגע שאתה לוקח מוצר שהוא עדין, שהוא פארה-רפואי, שהוא גם נבדק, לא דיברנו על זה. נבדק דרמטולוגית. המוצרים נבדקו. אז אתה מבין שקודם כל גם יש אבא ואמא מאחוריך, אתה מבין שיש מוצרים שהם עדינים, שהם נכונים, ואתה רואה, כמעט, בואו לא נגיד 100 מ-100, כי זה אולי יישמע מוזר, אבל 99.9% מהאנשים נותנים לך פידבק חיובי כבר מהחפיפה הראשונה. הפסיק לי הגירודים, אני לא מרגיש את השיער יבש. עכשיו, אתה מכיר את זה, הרבה פעמים אתה משתמש בשמפו טיפולי. עזוב את הרופא. משתמש בכל שמפו טיפולי כזה או אחר. הרבה פעמים הם יכולים לייבש את השיער. אז אתה כאילו, עכשיו באה בחורה, רוצה להשתמש בשמפו לקסקסים, או שמפו לקרקפת השומנית, ואז כל שאר השיער לא נעים לה. אז היא לא רוצה להשתמש בזה. נכון. אתה היית נותן עכשיו לאילנה להשתמש במוצר, שהיא תחפוף את הקרקפת, ואז שאר השיער שלה יהיה אדום. אז מה קורה במקרה של סקלפ הביט? זה לא קורה. כי המוצר עדין. המוצר נכון, וגם, כאילו, עוד פעם, כאילו יש שם בן אדם, שברגע שאתה שם את השמפו על הקרקפת, הוא מקשיב לקרקפת. הוא אומר לה, יש לך דבר כזה, אני אהיה איתך עדין. הוא מטפל בצורה מדויקת, נכונה. כמובן שצריך לעבור הכשרה, וצריך גם להבין איך להשתמש במוצרים, ובשביל זה יש אותנו פה מאחורי הקלעים.
גם נגעת בקבוצה שאנחנו מנהלים של הספרים, שאני נותן שם יום ולילה מענה לכל הספרים. כל יום. מעלים תכנים מתוך הקליניקה. הזמן שאתה מקדיש לזה, זה פשוט מטורף. יפה, ואז אנחנו עושים גם הדרכות אחד לשבועיים או חודש, גם בקרוב יש לנו עוד הדרכה. אנחנו מסבירים לספרים, תלמדו איך להבחן, אל תסתכלו על התסמינים, וברגע שתבינו מה הבעיה שיש לקרקפת, ותקשיבו לבן אדם שיושב מולכם, יהיה לכם פתרון. איזה דוגמאות אתה יכול לתת לי ללקוח שהגיע אליך, ובאמת שינית לו את החיים? יש לי סרטון של בחור צעיר, אפילו גם היה אצלך, והפרזנטור, ובאחד הסרטונים צחקנו עליו, והוא קרא לעצמו איש השלג. באמת יש לי כזה סרטון באינסטגרם, כנסו תראו. אנחנו נערים לו את הראש, יניב. נופל לו כמויות, כאילו מישהו לוקח עכשיו שלג, ופשוט עושה עליו ככה שלג. לקחתי אותו לכיור, שמתי טיפה מים, לקחתי את הפילינג, מקרצף. עכשיו זה מגיע מאיזה מברשת קרצוף כזאת מגניבה. עושה עיסוי וזה, ופתאום אני רואה גם את הילד קצת נרדם, נהנה מהעיסוי ראש. שוטף טוב, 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 הרבה מים, מנקה את כל מה שהפילינג הוציא לי. לוקח את השמפו, וואלה, גם לא צריך כמויות, כן? דרך אגב, קמצוץ. שם, עושה חפיפה, מחכה 2 דקות, שוטף, עוד חפיפה 2 דקות, שוטף טוב, טוב, טוב. חוזרים, יושבים בכיסא. תקשיב טוב, מאיש השלג, כאילו הגענו למדבר. אין, לא יוצא כלום. אתה מזנער את הראש, לא יוצא כלום, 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 כלום. עכשיו תבין, כאילו מצב מ-0 ל-100, קיצוני, פתאום בום, אין כלום. וכמה זמן זה מחזיק? קודם כל, הוא כבר חוגג הצלחה, הוא כבר איזה 3 חודשים המוצרים, לא חזר לו, הוא משתמש עם השמפו. הוא מתחזק את זה עם הוא מתחזק עם השמפו. עכשיו, אתה יודע, נגענו פה באיזה נקודה יפה. הרבה לקוחות שואלים אותי, אז מה, נשתעבד לשמפו? מה, נשתעבד לאותו מוצר? קודם כל, סליחה. אם אתה צמא, אתה צריך להשתעבד למים, אתה קורא לזה להשתעבד, זה קריאה מהגוף שלך שהוא צמא. אוקיי? אז אתה יכול לשתות מיץ, אבל זה לא הדבר הכי בריא, אבל אתה עדיין תסחוב, נכון? כן, ברור. אבל הגוף שלך צריך בסוף מים, כי זה מה שבריא לגוף שלך. צריך לאזן את הקרקפת עם המוצרים הנכונים. אז אם הקריאה מהקרקפת קוראת לך, אני צמאה למוצר איכותי, למה זה לא? בוא תגיד לי, למה זה לא? אין הבדל, אני איתך. אני איתך לגמרי, לא חושב שיש הבדל. אני חושב שיש הבדל בין עוד שמפו לבין עוד מוצר, לאשר לתת באמת פתרון אמיתי, איכותי. יש הרבה מוצרים טובים בשוק. לא חסר. לא חסר. אבל באמת פה כנראה יש משהו אחר שבאמת עושה את ההבדל. בוא ניגע רגע בעוד אחד מהסדרות של האסקלפאבית שלא נגענו, של זה שמצמיח שיער. אתמול בערב חגגנו עם אחד הספרים בקבוצה, שולח לנו בהתרגשות שיא, שיש לו תוצאות תוך חודשיים. ויש כאלה אמרו לו זה AI, והוא מתחיל להישבע להם שזה לא AI, ואחרי זה כבר מעלים כבר את הלקוח לקו שהלקוח יספר. אז מה שנקרא, גם העלית אפילו, אני חושב יום אחד איזה פוסט, שהקרקפת שלך קוראת לעזרה בנשירת השיער. אז גם את זה אפילו יש בסדרה. עכשיו המוצר, תבין, כאילו כמה זה פנומנלי, שיש לך מוצר, עכשיו אתה מכיר את זה בבתי מרקחת, יש שמפו קופאין. עכשיו יש כאלה שרואים כל מיני טיפים בכל מיני מקום, רואים רוזמרין, רואים ביוטין, רואים קופאין, רואים זה. ואז כל פעם הם מנסים איזה שמן כזה או אחר על הקרקפת. עכשיו, תהפוך את השמפו, תקרא את הרכיבים שהוא מכיל. הוא פשוט מכיל את כל הרכיבים שהקרקפת צריכה לנשירת שיער או לעודד צמיחה חדשה. כמובן, השמפו לא מעודד את מה שמת. מה שמת, מת. אבל אנחנו רואים תוצאות ליווי. אבל אם יש סקיקים, אז זה עובד. זה עובד. אני יכול להגיד ברמה האישית שאני כבר משתמש בזה כבר חודש וחצי, חודשיים, וזה מטורף, מה שזה עושה. ואנחנו באמת חוגגים שם הרבה הצלחות עם המוצר הזה. וזה מוצר מדהים שמכיל גם ביוטן, מכיל גם רוזמרין, מכיל גם קופאין, מכיל גם קורקום לונגה. אתה מבין? כאילו הוא פשוט עונה גם על הצמיחת שיער, והקורקום מה שנקרא גם משקם את בריאות הסקיקים. אז המוצר כל כך מדויק, שגם אפילו אם אני אתן אותו, לא רק לצמיחת שיער, אתה יודע גם לשמור על העיבוי של השיער ודברים, פשוט יהיה שמפו מצוין.
כי הוא גם לא יפגע או לא ייאבש. איך אתה משתמש באמפולות? איך אתה ממליץ להשתמש באמפולות של האנרג'ייזינג, של חיזוק שורשי השיער? תראה, יש לנו אמפולות גם באנרג'ייז, וגם בסדרה של הקרקפת הרגישה. עכשיו, אני חושב שאנחנו צריכים למצוא איזה שם חדש לפטנט הזה שהבאת, יניב, כי זאת אמפולה ללא שטיפה. זה פעם ראשונה, אני חושב שספרים פוגשים את זה, שהם שמים אמפולה על השיער, ואז לא צריכים לשטוף. אז יש פה איזה משהו מעניין שצריך לחשוב על זה, איך אנחנו מציגים את זה בצורה אחרת. אבל מה שקורה, יש איזה פטנט, שאמפולה, קודם כל, האמפולה גם מגיעה במנה יפה. זה לא איזה אמפולה של 2-3 מייל. נכון, אני משתמש באמפולה אחת לפחות ל2-3 חפיפות. אם לא אפילו ל4. לא, 2-3 חפיפות זה... אתה זה שמביא את זה, אז אתה יכול לחשת לעצמך, אבל... בסדר, אבל יש ממש כמו איזה משאבה כזאת למעלה שאתה לוחת, וזה כל פעם מוציא קצת. ולא צריך לשטוף את האמפולה. עכשיו, האמפולות, גם לקרקפת הרגישה וגם לצמיחת שיער, לא עושה שום אני, אם עושים אחרי זה פן, זה לא מעשן. הרבה פעמים שמים מוצר על השיער, ואז זה מעשן, כל המספרה נהיית עשן. זה גם לא קורה. ואם ניקח את האמפולה של הקרקפת הרגישה, איך יום אחד אמרת לי? אתה חייב לנסות, עד שלא תנסה, אתה לא תבין שזה מרדים לך את הקרקפת. נכון. לא הבנתי בכלל מה אתה רוצה ומה זה השטויות האלה, שאתה מדבר מרדים את הקרקפת. אבל שמע, האמפולה מכילה אלוברה, מכילה תמציות של שמנים שמרגיעים את הקרקפת, ובאמת זה מרדים את הקרקפת ומרגיע את הגירודים. אז גם כן, ועוד פעם, עכשיו, כששמים את זה, לא צריך לשטוף את זה, אז בעצם יש מוצר שמטפל לך בקרקפת, שהוא נשאר ומלווה אותך עד החפיפה הבאה. אם אנחנו מדברים על צמיחה, אז אני חושב שתספר איך ההתקדמות שלך והצמיחה המהירה שלך בעסק. איך אתה רואה את המהפך שקרה לך בשנתיים-שלוש האחרונות ברמה האישית, מאז שהתחלת לטפל בבעיות קרקפת? תראה, קודם כל, אני אקח את זה ואמליץ פה באמת לספרים, ולאנשי מקצוע שאיתי בתחום, מי שהיום לא מטפל, אז כמו שהמוצרים קוראים ללקוחות לטפל בקרקפת, אני קורא לכם ספרים להצטרף אלינו. זה באמת, אתם גם עוזרים, אתם גם נותנים מענה נוסף ללקוחות, אבל גם אתם משפרים לכם את המחזור כל חודש. אז זה דבר ראשון. אבל היום אני באמת, התחום הזה לקח אותי לקליניקה טיפולית. יש לי מכשור בכמה מאות אלפי שקלים בעסק. איזה עוד מכשור יש לך? יש לי פוטותרפיה, יש לי מכשיר לאבחון קרקפת מאוד מתקדם שדיברנו עליו מקודם, יש לי טיפול גם מזותרפיה עם כל מיני מחטים כאלה ואחרים. לקחת את זה כבר לקצה. לקחתי את זה ממש עד הקצה, ואני גם לא נעצר. בקצת זמן שיש לי פנוי אני הולך להדרכות, או שאני עושה קורסים מה השאיפות שלך? לאן אתה רוצה להגיע? איפה תהיה בעוד 5 שנים? קודם כל, לסגור את העסק ב5 בערב וללכת לילדים. קודם כל. איפה אני אהיה בעוד 5 שנים? אני אגיד לך משהו מצחיק. הקליניקה שלי נמצאת בפתח תקווה, ברחוב ראשון לציון 1. אז הרבה פעמים פונים אליי אנשים, ראיתי שיש לכם סניף בראשון לציון. אז לך תסביר להם שזה השם של הרחוב. אז באמת, בעזרת השם, שיהיה איזה סניף גם נראה לי הסניף הראשון שאני אפתח אחרי פתח תקווה, זה בראשון לציון. רק שזה לא יהיה ברחוב פתח תקווה. ברחוב פתח תקווה. לא, נמצא שם רחוב יותר טוב. אז באמת זה לפתוח סניפים, להמשיך להדריך ספרים, כי זה בעיניי שליחות. להיות שם גם בשביל הקהילה שלי. באמת היום יש לה קהילה מאוד מאוד גדולה שאני מלווה אותם. חלקם גם עוברים אצלך את הקורס שאנחנו עושים. ואנחנו באמת... מה אנחנו מלמדים בקורס? אם עכשיו יושבים פה אנשים שצופים בנו, ויכול להיות שחלקם מעצבי שיער, ואומרים, מה שני אלה מבלבלים את השכל? מה הם כבר יכולים ללמד אותי? קודם כל, אני יכול להבטיח להם, יניב, והנה, אני מתחייב פה, שאני אלמד אתכם דברים שלא הכרתם. למה? כי אתם עד היום אולי טיפלתם באורחים ובקצוות, אבל הם לא נגעו בקרקפת מבפנים. ואני אלמד אותם לזהות בעיות קרקפת, אני אלמד אותם להבין מתי הקרקפת שומנית, מתי יבשה, ולא רק מכמה דברים שהם מכירים, באמת להבין מה הקריאה שהקרקפת קוראת להם, שהיא צריכה עזרה, ואז גם איך בונים את הפרוטוקולים, מה הסודות שאתה יודע, מאחורי הקלעים, כי יש לנו פה מערכת טיפול שלמה, שומנית, רגישה, צמיחת שיער וסבוריה.
יש לנו לכל מוצר פתרון אחר. תגיד לי, אם אני אשאל אותך שאלה, איך אתה יודע באמת שזה מצליח? לפי לקוחות חוזרים? קודם כל, לפי הודעות. אמרתי לך, אנשים שולחים לי בלילה או תוך כדי מקלחת, דיברנו על זה מקודם, שזה עושה להם וואו, או האלה שמברכים אותי שהם חזרו לצאת עם חולצה שחורה. אז אתה מקבל את הפידבקים. אבל מה אחוז הלקוחות החוזרים שבאים ואומרים לך, תשמע, זה היה שמפו, זה היה טוב, אז האמפולות היו טובות, וקונים שוב? קודם כל, יש כאלה שלא חוזרים ולא מדברים. סימן שהצלחנו, כי מה שנקרא ישראלים אוהבים להתלונן. אוקיי. במיוחד שהם קונים מהמוצרים לא הכי זולים, אבל המחירים שלהם מאוד עממיים. אז אם היית מוכר איזה משהו למישהו, והיית אומר לו, תשמע, זה יעזור לך, ולא היה עוזר, היית שומע ממנו. אז יש כאלה שבאמת באים ואומרים לך, שמע, עזרת לי, תודה רבה. יש כאלה שלא אומרים את התודה רבה, אבל אתה רואה, אין נגטיב, יש רק פוזיטיב. אז זה אומר יש לקוחות שאחרי זה מתקשרים, תשלח לי וזה, גם אם הם לא באים לטיפול, לא באים לתספורת, ופשוט מבקשים לרכוש את המוצרים? יש כאלה שפשוט באים, קונים את המוצרים והולכים. הולכים. איך היית מסכם את כל הדרך שלך במשפט אחד? שליחות. לידור, תודה ענקית. תודה ענקית על פרק שמחבר בין מקצוענות לרגש, לערכים, לחדשנות ולמסירות. מהדרך האישית שלך, דרך אבחון קרקפת ועל היכולת שלך לחולל שינוי אמיתי בלקוחות שלך, אתה מוכיח שאפשר לעשות הכל עם לב פתוח ועם נתינה, וכשהמוח עובד והראש עובד כמו שצריך, אז הכל עובד. ולכל האנשים שרואים אותנו, קחו אתכם השראה מלידור, יש לכם את הכלים הכי טובים שיש, וזה לא משנה אם אתם בתחילת הדרך או עשרות שנים במקצוע, תמיד אפשר ללמוד להשתפר ולהתפתח. ותודה לך, לידור. תודה לכולם. תודה רבה לך, תודה על הבמה. תודה גם על הפודקאסט המדהים, ואתה יודע מה, הנה, אתה אומר הלב, אז הנה רגע, חייב לא לסיים. אמרת שזה גם מתאים למי שלא מתחיל. חברים, גם לכם אני קורא הספרים שבתחילת דרכם, אל תפחדו. גם אם רק התחלתם את עולם הספרות, זה לא אומר שאסור שיהיה לכם את הכלים המקצועיים האלה, לתת את האקסטרה. אתה יודע, עד עכשיו דיברנו על הספרים שהיו בהדרכות, ואני לא רוצה לעצור שם. אני גם רוצה שגם אתם, הספרים שרק התחילו את הדרך, גם אתם תבואו להדרכות, גם לכם מגיע כבר ישר להיות מהטופ של הטופ, כי לשם אנחנו לוקחים אתכם, וגם אתכם אני רוצה, ויש לנו איזה 2 ספרים שהם רק בתחילת הדרך בקהילה של הספרים, שהם כוכבים מאוד גדולים שם עם השאלות, וכבר התחילו לחגוג הצלחות מאוד גדולות. לגמרי, אני חושב שמי שנוגע בדברים האלה, אז באמת, השמיים זה הגבול. לידור, תודה רבה. עכשיו נסכם, תודה רבה, שמחתי. אלוף.